תסתכלי את, תקשיבי, תראי. אחת הסיבות של אנשים קשה ללמוד ממני, במחאות, קשה ללמוד באופן כללי בכלל. למה קשה ללמוד? כי אתה כאילו צריך לבטל את עצמך בפני משהו. איך אתה יכול לקבל אוכל עם הידיים שלך סגורות ומלאות. בכל מקרה, אתה צריך לבטל את עצמך, ככה זה נתפס. עכשיו, הרבה יותר קל לבטל את עצמך. אני אומר, מה נתפס? אני לא אומר מה אני חושב, תכף מה אני חושב. עכשיו, מה נתפס? שצריך לבטל. עכשיו, אצלי הרבה יותר קשה לבטל את עצמך. למה? כי יש הרבה יותר קונפליקטים מול מה שאתה חושב. זאת אומרת, אם אתה הולך לאיזה מורה כלשהו, הוא מלמד אותך, אז אתה, נגיד שאתה מבטל את עצמך, אבל ברוב הדברים הוא חושב כמוך, אז כאילו, זה לא כל כך קשה לבטל את עצמך. כאילו, אין פה הרבה מאמץ, יותר מדי. אבל אצלי, כל מה שאתה חושב, אני חושב הפוך. כאילו, זה אין מה לעשות. כאילו, אין שום דבר שאתה חושב שאני חושב כמוך. כאילו, בהכל הפוך. מה שזה, אני הפוך. לא משנה מה, אני הפוך. אז אתה מבטל את עצמך, ואז אתה מבטל את עצמך, ואז אתה מנסה להגיד, טוב, ביטלתי את עצמי. עכשיו בוא נחשוב, נגיד שמישהו אומר שצריך לאהוב. אני אומר, לא, אנחנו צריך לסנות. ואז הוא מבטל את עצמו, ואז הוא צריך לסנות. עכשיו יש לו ישות עצמית, אבל אז הוא צריך לסנות. אני אומר, לא נכון, צריך לאהוב. עכשיו בכלל נדפק לראש, כי הוא אומר, אני כבר לא יכול לבטל את עצמי אפילו, כאילו, כי הוא מבטל את עצמי למה? כי אם אני אגיד, אני אתחיל להאמין בזה, הוא יגיד לי הפוך, תאמין בזה, יגיד לי הפוך. בכל מקרה נוצר הקטע של הקושי לבטל את עצמך, בפרט מולי, כי לא נותנים לך שום נקודת אחיזה. כאילו אין לך שום ישות, לא משנה איך אתה חושב, קוראים לך הפוך. ולכן, זה מאוד קשה לבן אדם ללמוד אצלי, אם הוא בא ללמוד אצלי. כי אם הוא בא ללמוד אצלי, אז הוא כאילו אומר, אני אבטל את עצמי, בוא נראה, בוא נזרוק את כל מה שאני יודע ונלמד אחד חדש, ואז תלאה לך מה לתפוס, וזה גם כאילו יותר מדי משמיץ אותך, וכו' וכו'. עכשיו, זה הגיוני לך, נשמע לך מוכר. אה? עכשיו, השאלה מה האמת? אז מה האמת? האמת היא שזה הרבה יותר גרוע מזה. למה? לא משנה, בוא נתחיל קודם מהצד ההפוך. הצד ההפוך הוא שיש שתי אפשרויות איך אתה לומד אצלי. אפשרות אחת שאתה לומד אצלי ומבין אותי, אפשרות שנייה שאתה לומד אצלי ולא מבין אותי. עכשיו, אם בן אדם חושב שהוא צריך לבטל את עצמו, או שהוא אפילו יכול לבטל את עצמו, לא רק צריך, יש מישהו יגיד, הוא נגיד חושב שהוא לא צריך, אבל הוא חושב שאם הוא היה, אתה רוצה, הוא היה יכול. כאילו, אם אתה חושב שיש לך איך להתבטל אליי, זה אומר שלא הבנת אותי. למה? כי אני מעביר תפיסה שהיא מועברת באמצעות מסרים. עכשיו, המסרים שאני מעביר הם מסרים מוגדרים. בן אדם אומר משהו, אני עונה לו בצורה מוגדרת. עכשיו, אתה יכול להתבטל ביחס לדבר מוגדר, אתה לא, כאילו, אתה אומר, בוא אני אבטל את מה שאני חושב ואני אתחיל לחשוב אחרת, אוקיי? ממש אחרת. כן. עכשיו, אם בן אדם לא מבין אותי, אם הוא לא מבין אותי, אז הוא אומר, אני יכול לבטל את עצמי, אני אבטל את עצמי, לא אבטל את עצמי מול אליעד. אבל, אם בן אדם באמת היה מבין את מה שאני אומר, אז אני לא שולל שום דבר, אני לא סותר שום דבר, ולא שולל שום דבר, אני רק נותן עוד זווית. זה כמו נגיד שיש מטבע, ולמטבע יש שני צדדים. עכשיו, אתה מסתכל על המטבע מצד אחד, אז אני אומר לך, תקשיב, יש עוד צד. אז אתה אומר, אני צריך לבטל את עצמי. אז אתה עובר לצד השני, אז אני אומר לך, לא, יש עוד צד, זה הצד הקודם. אז אתה מסתכל על השני, ואז אני אומר לך, יש עוד צד, צד שלישי. אז אתה מסתחרר. אבל אני לא אומר לך, אל תחשוב איך שחשבת, אני משדרג לך את החשיבה, מוסיף לך עוד זווית חשיבה. עכשיו, אם בן אדם תופס אותי באינטראקציה מולי, אני אבטל את עצמי? אני לא אבטל את עצמי. אני אתחיל לחשוב כמו, אני לא חשוב כמו, סימן שהוא לא הבין אותי. כי אין מה לחשוב כמוני. זאת אומרת, אני לא חושב שונה ממך. אני כאילו מוסיף על מה שאתה חושב. זה לא שולל שום דבר שאתה חושב. כאילו כל מה שאתה חושב, פיקס. אתה רוצה להאמין, תאמין, אתה רוצה לשקר, תשקר, הכל בסבבה. אבל תסתכל מאוד זווית. זאת אומרת, אם נגיד, זאת אומרת שבסופו של תהליך, נגיד שאתה תבין אותי עד הסוף, תהיה מואר מחרות, בסוף אתה יכול להיות בדיוק איך שאתה. כאילו בדיוק עם אותו אמונות, אותו מחשבות, אותו רצונות, אותו פחדים, אותו דבר, כאילו אין בזה שום פסול. כי זה בסך הכל צורה. הצורה שלך מושלמת, הצורה התפיסתית שלך מושלמת, בדיוק כמו הצורה שלי או כמו כל צורה אחרת.
זאת אומרת, עכשיו, אלא מה? אז מה זה נתן שתבין אותי? עכשיו, כל מה שאני אגיד יהרוס את מה שאמרתי קודם, כי אם אני אגיד מה נתן מה שתבין אותי, שאז תחווה אחרת, אז תגיד, אז אני צריך להתבטל איך שאני אחווה את זה. אם אני אגיד, אז מה נתן שתבין אותי כלום? כי רק אם תלמד אצלי וזה לא ייתן לך כלום, רק אז אתה מושלם איך שאתה. אבל רק אז אתה לא צריך להתבטל, כי בכל מקרה זה לא משנה אותי בכלום. אז אין למה להתבטל, הרי אין פה שום שינוי. אם אני אגיד לך שיהיה שינוי, אז צריך להתבטל לשינוי. אז לכן, מה שנעשה, אני אגיד לך, אתה צריך להתבטל לכלום. זאת אומרת, אני נותן לך כלום, ואם אתה צריך להתבטל אליו, אז אתה בעצם לא צריך להתבטל לשום דבר. את מבינה? להתבטל הכוונה לזרוק את השכל שלך. רבי נחמן אומר שבן אדם צריך להשליך את שכלו לגמרי ולהתבטל לצדיק, וכל זמן שיש לו טיפה שכל עצמי, אפילו טיפה אחת של שכל של עצמו, כאילו שיש לו איזה מחשבה משל עצמו, שיש לו איזה דעה, הוא לא מחובר לצדיק. אתה צריך להגיע למצב שאין לך שום דעה עצמאית. מה שאמרתי זה לא טוב? צדיק, לא, מה שאתה אמרת זה גם טוב. כי אני אסביר לך, כי אתה לא צריך להתבטל אליי. אתה צריך להתבטל למה שיש מעליי. אתה צריך להתבטל למה שיש מעליי. זאת אומרת, אני אסביר את זה. יש מציאות. והמציאות עובדת לפי חוקים מסוימים, לפי תפיסה מסוימת. עוד פעם, יש מציאות, והמציאות עובדת בדרך מסוימת. לדרך הזאת אנחנו קוראים החוקים שלפיה עובדת המציאות. זאת אומרת, לא בכך שיש חוקים, אבל אנחנו קוראים לדרך שהמציאות עובדת כחוקי המציאות. כן, לא בהכרח. יכול להיות שהמציאות היא אקראית, לא משנה, אבל גם זה אומר שיש חוק שעובד בצורה אקראית. אנחנו מגדירים את הדרך שהמציאות פועלת בצורה מסוימת. עכשיו, בן אדם שרוצה לחיות מבורדק, כל מה שהוא צריך לעשות זה לא לראות את הדברים מהזווית של המציאות. אבל מי שרוצה לחיות בהרמוניה, צריך כל בוקר לבדוק שהמשקפיים של המציאות יושבים לו על העיניים. הרי יש את התפיסה של המציאות, ואתה כאילו צריך לראות את המציאות מנקודת המבט שלה. זה כמו שרבי נחמן אמר שיש חמישה דברים. בעצם יותי. כן, לא בדיוק יותי לראות את זה דרכה. משהו כזה. טוב, רבי נחמן אמר שיש חמישה דברים שהשכל של אלוהים שונה מהשכל של הבן אדם, ומי שעושה מה שעושה, בסוף מקבל את השכל של אלוהים. מה זה אומר? שהוא חושב כמו אלוהים. אני חושב שבאתי על המחמד, גן אנשים. טוב? זה בדיוק. אם אני יודע, אז אני יודע. אולי זה בדיוק הזה בכל זאת, מה אתה יודע? ככה נראה לי. טוב, בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, מה שהמסר שאני מנסה להעביר, שלא באמת צריך להתבטל. כי אם אתה מתבטל, זה אומר שלא הבנת. כל פעם, אם אתה מתבטל למשהו שאני אמרתי, זה אומר שהבנת את מה שאמרתי. כל פעם, אם אתה לא יודע איך להתבטל למה שאמרתי, אז גם לא הבנת את מה שאמרתי. אבל אם אתה יודע איך להתבטל למה שאמרתי, זה אומר שהבנת את מה שאמרתי, אבל לא הבנת את הפנימיות של מה שאמרתי. כי הפנימיות של מה שאמרתי היא לא מוגדרת. אז אם היא לא מוגדרת, איך אתה יכול להתבטל? אז היא מכילה גם אותך. אז אין לך מה להתבטל. עצם זה, עכשיו, עיקר הבא שם, מצד שני, כן צריך להתבטל, אבל הביטול הוא אחר. להתבטל במובן שאתה מכיר בכך שהחוויות המוגדרות שלך, אתה חווה אותן כלא מוגדרות. זה הביטול. זאת אומרת, זה לא להחליף מצורה לצורה, זה להחליף מצורה לאין צורה. מה את יודע? אני רוצה לתת דוגמה, נגיד שאני אומר לך, תקשיבי, למה את אומרת אנחנו, תגידי אני. אבל אם במוח שלך את מתחילה מעכשיו להגיד, טוב, כל פעם שקופץ לך אנחנו, את מתקנת לאני, זה אומר שאת מתבטלת למה שאמרתי. באמת? יפה. עכשיו, מה האידיאל? האידיאל אומר, עכשיו, דרך אגב, אם היית אומרת כל הזמן אני ואני ואני, יכול להיות שבשלב כלשהו, הייתי אומר לך, מה זה אני? אנחנו. מה, רק את? מה, את לא רואה שכולם חושבים כמוך? מה זה אני? אנחנו, תגידי רק אנחנו. תדחפי לעצמך לראש שכולם חושבים כמוך. כי מה, יש מישהו בעולם שלא חושב כמוך? איך את אומרת אני? עכשיו, מצד שני, את אומרת אני, את אומרת אנחנו, אומר לך, תגידי אני.
אל תסתכלי. זאת אומרת שאם את אומרת אנחנו, ואני אומר לך, תתחילי להגיד אני, דברי בשם עצמך, עכשיו, מה שעכשיו את רואה קונפליקט בין מה שאני אמרתי, לבין איך שאת רגילה לחשוב. אני מבינה אותך, אני מבינה מתי אתה... אבל מה שאני מנסה לומר... אני מבינה מתי אתה משנה, משנה אותי, אומר לי, אתה תעביר את זה לאנחנו, מתי אתה אומר לי, אתה תעביר את זה לאני, אני מבינה. כן, אבל מה שאני... כשאני לא מחוברת אל עצמי, אז אני יכולה, אז אני אומרת, אנחנו, דיברנו על זה באחד השיעורים פה, כשאנחנו, כאילו אנחנו מביאים כאן עוד כמה מקומות, כי לא נוח לנו, אנחנו צריכים את זה בסדר. צריכה לצאת בסדר, אז אני אומרת אנחנו. ואז? ואז אתה אומר, תדברי אני. למה? כי אתה רוצה להחזיר אותי, אני באתי לך, אני לא מתבטאת אליך, אני מתבטאת לעצמי. ובזה שאלתי מה זה צדיק. גם לא מספיק טוב. רק רגע, שנייה, אני תלמידה, אני רוצה להבין. עכשיו, אז אני מבינה אתה אומר לי, דברי את. דברי את, עמדי מאחורי עצמך. עמדי מאחורי עצמך, ואז... אני, ברגע שלי מאחורי עצמך, את יכולה להגיד אנחנו. אז יש לך היכולת לראות את, את האינסוף, את, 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 את שאר הצורות שיוצאות, שמתגלות לך. ואם בן אדם רוצה להגיד אנחנו בלי לראות את עצמו, בלי להתחבר לעצמו? כשאני מדברת על עצמי כרגע, אני לא יודעת מה אחרי, אני מבינה, כשאתה... מה שאני מנסה כשאתה להבין. כשאתה מחזיר אותי כל הזמן אליי, אני מבינה מה אתה מחזיר אותי אליי, וזה היה רימוי. כי פתאום ראיתי שאני כל פעם ברחתי ממני. וזה, והבלבול, זה כאילו... במקום להסתכל על עצמך, את כאילו בורחת החוצה. כן, נוח לי בשפה הזאת. ושחצתי לי בשפה נוחה. במקום להגיד, אני רעב, הוא אומר, אנחנו רעבים. כן, אנחנו רעבים, בואו נכין לנו אוכל, משהו כזה. כן, לא רוצה לתחת אחת, לא תרצי. ואני הבנתי את זה, בפרוט הזה, עכשיו. עכשיו, ההתבטלות הייתה, זה נכון, אני חשבתי גם על זה שאני מבטלות גם שיעור שעבר, לפני שבועיים. המקום הזה של להיות מושפע. מה באמת זה להיות ירח? מה זה באמת להיות מושפע? להיות תלמיד. זאת אומרת, האם התלמיד באמת צריך לבטל את עצמו, אם אני באמת צריכה לבטל את עצמי, או אני בעצם יכולה להיות כאן ולשמוע את זה ולקבל את האור שלך? תראי, תכלס, את לא מבטלת את עצמך. רגע, שנייה, לא, שנייה, זה שנייה. בן אדם בשום שלב לא מבטל את עצמו. כי אם הוא מתחיל לחשוב אחרת, זה אומר שכבר קודם היה בתוכו את מה שהוא חושב עכשיו. אבל אם נגיד אתה פתאום, נגיד, נולד. אתה לא יודע לדבר בעברית. באיזה שפה? שאתה נולד באיזה שפה אתה יודע לדבר? בשום שפה. אבל יכולים להכניס לתוך החסינית, עברית, טורקית, צרפתית, כל שפה. עכשיו, מה זה אומר? שקודם כבר היה לך איפשהו פה את היכולת, או משהו כבר היה, ועכשיו כאילו אתה ביטלת את עצמך על הסביבה שבתוכך, ואז אתה פתאום מדבר כמוהם. אבל אתה לא מדבר כמוהם. פה בקופסה שלך את כל השפות, עכשיו אפילו בתוכך שפה אחת. כאילו, אתה לא ביטלת את עצמך, אתה בעצם גילית מתוכך משהו מסוים. אבל אני רוצה להסביר משהו לגבי מה שהיא אמרה. כי מה שהיא אומרת, ולכן קודם כל בעיקרון, אתה לא באמת מבטל את עצמך, אתה רק מגלה מתוכך משהו שכבר היה קודם. כי אם לא, אתה יכול לזהות בזה. עכשיו. לא, כי ברמת הפוטנציאל הכל קיים, לא כי אם לא, איך יכולת לזהות. אולי זה יש מהם. עכשיו, אבל אני רוצה להגיד משהו אחר, הסתכלו. היא מבינה נכון, כל פעם שהיא מדברת בשם אחרים, אני אומר לה, דברי בשם עצמך. אוקיי? ולכן היא אומרת, אנחנו, אני אומר, תגידי אני. אבל, זה עדיין לא מספיק טוב, כי מצד האמת, זה בסדר גמור לא להיות מחובר לעצמך ולדבר רק בשם אחרים. זה בסדר גמור, כאילו, כל מה שאני מלמד, האמת היא שגם ההפך של זה נכון. זאת אומרת, אם נגיד, היא אומרת אנחנו, מתוך זה שלא עוד בא לה לדבר בשם עצמה והיא לא רוצה לעמוד מאחורי המילים שלה, ואני מתקן אותה, זה לא כדי שהיא תעשה את מה שאני אומר לה, זה כדי שהיא תצליח לבדוק מה האמת, ואז היא תרגיש נוח גם לדבר בשם אחרים וגם לדבר בשם עצמה. זאת אומרת, המטרה היא להרחיב את התפיסה. לא להחליף את התפיסה, זה לא טוב. מעכשיו אני מדברת בשם עצמי. לא. אם בא לך, זכותך לשקר. למה אני אומר זכותך לשקר ולהאמין? כי אני בדרך כלל אומר לך, למה אתה משקר? אל תאמין, אל תשקר, אל תאמין, אל תשקר. אבל האמת היא שאתה יכול לשקר ולהאמין כמה שבא לך. מושלם. חופש. כן, אבל כשאני אומר לך, אל תשקר, אל תאמין, זה כדי שתבדוק מה האמת. עכשיו תשקר ותאמין כמה שאתה רוצה.
אם תדע מה האמת, עכשיו אתה יכול להאמין ולשגר כמה שבא לך. זאת אומרת שלכאורה מה עכשיו אמרתי, זה עכשיו לכאורה הפלתי את מה שאמרתי. כי אני עדיין מנסה להגיד לך, תקשיב, לשקר ולהאמין כשאתה לא יודע מה האמת, זה אסור. אז תשקר ותאמין, רק אחרי שתדע מה האמת, אז עוד פעם אתה צריך לבטל את עצמך. אבל בצד שני, גם לשקר ולהאמין כשאתה לא יודע מה האמת, זה בסדר. אז אם הכל בסדר, אז למה בכלל תקן? אז התשובה היא שבגלל שהכל בסדר, לכן לא צריך לתקן, אז יש לי לתקן אותה. מותר לי להגיד משהו? כן. הייתה לי הבנה השבוע שאנחנו בעצם עושים את החרב, זאת אומרת, הטכניקה, היכול פה, מה שקורה כאן, זה החרב המתהפכת. זאת אומרת, פשוט לשחק, פשוט להפוך ולהפוך ולהפוך ולהפוך. זאת אומרת, להיות, אבל זה צריך להיות משוחרר, משוחרר מפחד, משוחרר מאחיזה, משוחרר. וזאת הדרך, זה החרב המתהפכת, שזאת הדרך לעץ החיים. אתה יודע איזה חרב מתהפכת היא מדברת? בסיפור בגן עדן, מסופר שכשזרקו את אדם הראשון החוצה, אז בדרך לעץ החיים שמו לו חרב מתהפכת, שכל פעם שהוא בא להיכנס, הוא בא להיכנס מפה, היא באה מפה. היא באה מפה, היא באה מפה. לא משנה איך אתה תבוא, היא תבוא כאילו... כמו שאתה עושה, אתה פשוט החרב מתהפכת, בשבילי. זאת אומרת, אני פתאום הבנתי, שלושה חדרים, אני קוראים כל דבר של צעצוע כאן עצמי, את בחרב מתהפכת, אצל האיש אז אני אגיד לך, אז בסיפור מסופר שפעם אלוהים ברא את האדם לגן עדן, ואז הוא התחיל להגיד יש טוב, יש הבדל בין טוב לרע, ואז זרקו אותו מגן עדן, כלומר יש הבדל בין טוב לרע, ואז אמרו לו, אם אתה רוצה לחזור, אתה צריך לעבור דרך החרב מתהפכת. זאת אומרת, שמו בשער חרב מתהפכת, שכאילו כל הזמן מתהפכת לו, ואתה לא יכול לעבור דרכה. עכשיו, מה זה מתהפכת? את הקטע של ההיפוכים. כן, אם לא תהיה לו את המיומנות, נכון. לא, אבל הוא עדיין רוצה להגיע לשם, הוא עדיין רוצה להיכנס לגן עדן. אז מה הוא עושה? אז הוא צריך להיות מהיר כמו החרב המתהפכת. או שהוא צריך לעשות היפוך לחרב המתהפכת, הוא צריך להביא לה קונטרה או משהו כזה. רעיון שבמוח פה, מה שגורם לך לא להיות בגן עדן, זה החרב המתהפכת, שאתה אומר, אני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, אני רוצה ללכת לעבוד, אני רוצה לנוח, אני רוצה לחיות, אני רוצה למות, אני רוצה לאכול, אבל לא רוצה לאכול, אני רוצה לשנוא, רוצה לאהוב. כל הזמן יש לך היפוכים בראש, אז אתה לא יכול להיות שלם עם עצמך, כי יש לך גם היפוכים. הקטע שמצחיק, שזה מה ששמתי להם דוגמה, הקטע הזה של הסכלים. כאילו, וואה, אתה מגיע פתאום לאיזה תובנה, אתה מגיע לספר אחר, וזה אותו חרב מתהפכת, כאילו, אתה כל פעם עושה איזה הפרדה, אתה אומר, הנה חרב מתהפכת, פאק, זאת עוד הפרדה. אתה כל פעם, עד כה, לפחות, בלוט כל הזמן של זכלים, שכל פעם איזה ספר אחר עובד עליך, ואתה בחרב מתהפכת כל הזמן, אלא אם כן. אבל עד שלא, אתה חרב מתהפכת. עכשיו, עד כה, עכשיו עד פה, אני עוד לא פגשתי בן אדם שלא יודע כלום. עוד לא פגשתי. חוץ מאת עצמי. עכשיו, מה זאת אומרת לא יודע כלום? זאת אומרת שאתה שואל אותו שאלה, איך אני יודע שאנשים לא יודעים כלום? איך אני יודע שאנשים, אחד מהדרכים, יש הרבה דרכים, אבל אחד מהדרכים שאני יודע שהבן אדם עוד לא הגיע למצב שהוא לא יודע כלום. וכן שואל אותו שאלה, ואני אומר לו, מי אמר שזה נכון? אז הוא מתחיל להביא לי טענות. אז הוא לא הבין שום דבר בכלל. כי אני לדוגמה, כל מה שאני אומר, זה ביטוי של זה שאני לא יודע כלום. כלומר, אני לא יודע כלום, והדרך הכי טובה להסביר את זה, זה באמצעות כל הקשקשת שאני מדבר. אבל זה כל ביטוי של לא יודע כלום. אתה הבנת את זה? כן, בסכל. מה אתה הבנת? בסכל הזה. מה כן? מה הבנת? עוד פעם, עומדים 10 אנשים, איך קוראים להם? אנשים. עכשיו,
כולם אומרים הכל אחד, כולם אומרים, לא משנה מה אומרים. אז הוא אומר, תסביר, אז אחד מוכיח לך שהכל אחד, והוא מוכיח לך שככה, והוא מוכיח לך שככה. הם לא הבינו. כי הכל אחד זה ביטוי של לא הבנתי כלום. כאילו, אם אתה לא מבין כלום, אז אתה אומר, טוב, תראה, לא הבנתי כלום, אז זה אחד. כאילו, כל המילים האלה הם ביטוי, כאילו, אחרי שלא תבין כלום, אז עכשיו, אתה אומר, עכשיו איך נסביר לו את זה, איך נסביר לו את זה, לא הבנתי כלום. אז בוא נסביר מה שאתה עושה עכשיו. מה שאתה עושה עכשיו, זה גם כן מייצג, מייצג איזה ספר מסוים. ספר מסוים. הוא גם כן מבטא איזה סוג של שקרן, מישהו שמתת דבר. נכון. עכשיו, כל מה שהגיד, כל מייבד מסוים, כל מה שאומרים לך, אלה עד, עד כל, לפחות זה, כל אחד מתבסס על איזה ספר מסוים שהוא בכיר יותר, בכיר פחות. וסיפורים, זה מחויב יותר מחויב פחות. אני מבחינתי לא אמור לא להאמין, לא לשכל... ולזה אתה אמור, תאמין. זהו, גם זה, נכון, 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 לכן, זאת אחרת, אני מתפכת בלי. נכון? אני רוצה להגיד מה אני מבינה בלוביה. רגע, אני רוצה לחדד רגע, אני רוצה לחדד שאלת עדה. עוד פעם, כשבן אדם מדבר, יש שני סוגי בן אדם שמדברים. יש כאלה, יש אפילו שלושה סוגים. יש כאלה שמדברים, חושבים שהם בטוחים מעצמם, ובאמת הם לא מבינים כלום. כמו כל בן אדם ממוצע. בן אדם ממוצע, מדבר, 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 ובאמת, אם תשאל אותו למה אתה חושב ככה, אין לו מושג בכלל. עכשיו, יש נגיד אנשים אחרים, שהם כאילו מדברים איזה דיבורים יותר גבוהים, אבל הם מדברים מתוך השכל. זאת אומרת, אתה שומע, שהוא חושב שזה נכון בגלל ש... זאת אומרת, זה לא שהוא לא יודע כלום, ואז הוא אומר לך שאתה... זה הקלטה, זה הקלטה, זה הקלטה. זה חושב שאתה לא פה על משהו שהוא כאילו... הוואנטראז' כזה, כאילו אתה מאמין... תקשיב, איך עובד המוח? בסדר, אני עדיין מבדיל בין קיר לדלת, נכון? זה בסדר, באותה צורה, אני גם מבדיל בין... הוא עד כמה הוא מבטא שהוא מדבר מתוך השכל ועד כמה אתה לא יודע כלום ורק הוא לא יכול להסביר לך, אז הוא אומר לך... כן, אבל באופן מוחלט. רגע, רגע, רגע. ויש כאלה, ויש כאלה שהם לא יודעים כלום והם אומרים הרבה דברים חכמים, כמוני, והם לא יודעים כלום, כמו הראשונים, אבל הם יודעים שהם לא יודעים כלום. זאת אומרת, הם מדברים מתוך הלא יודע כלום. כאילו יש כאלה שלא יודעים כלום ומדברים, שזה כולם. יש כאלה שלא יודעים כלום ומדברים מתוך זה שהם לא יודעים כלום. זה לא באמת כלום. זה לא באמת כלום. כל שנה, איך הוא קוראים לזה כלום? קוראים לזה כלום, אבל לדבר בתוך כלום, אז זה לא באמת כלום. אז גם מה שאתה אומר זה כלום. כרגע? כן. גם נכון. אז מה זה משהו? אם זה לא, אם הכל זה כלום? שאלה קשה. מי אמר שאין תשובה? לא משנה, זה נושא אחר, זה נושא אחר. אוקיי, מה את רצית להגיד? במקום שאני עובדת, המילה כלום, זאת אומרת, התפיסה כלום, להגיע למקום של כלום, יכול להיות שזה במקום מסוים בדרך, זה שאני מצליחה לסלק את כל התפיסות, את כל הידע, שנייה, אני חייבת להגיד את זה, זה שלבתי לי, זה רק שנייה, אני חייבת לשים את זה פה. חייבת להגדיר את זה. אני חייבת להגדיר את זה לעצמי, אני רק לשנייה. בכדי שאני יכולה לשבור את זה. זאת אומרת, הכלום זה כשאין לי באמת דברים שאני יכולה להתיישב עליהם. זאת אומרת, אין לי שולחן לשים עליו את הכוס. זאת אומרת, שאין לי איזשהו משהו שאני כאילו מלבישה עליו. זאת אומרת, מין פאזל, מין דבר שאני שמה בונה אחד על השני, בונה מגדלים כאלה. ברגע שאני מצליחה לצאת מהבנייה הזאת, אז זה מגיע לכלום. אוקיי, תסביר לי. נגיד את בן אדם רואה שולחן. כן. עכשיו, מה הוא רואה? הוא רואה שולחן. אבל האם הוא רואה, עכשיו הוא שואל את זה, למה אני רואה פה שולחן? אז הוא מסתכל אחורה, עד שהוא לא יודע כלום. או עד שהוא יודע כלום. עכשיו, הרבה אנשים אומרים שהם רואים שזה כלום. אבל זה משהו אחר, הם בשכל רואים שזה כלום. הם מבדילים, רואים כן, והכל עשוי מכלום. והכל אחד בלי זמן ומקום וזה כלום. לא מדבר על הכלום הזה, מדבר על משהו אחר. עוד פעם, הרבה אנשים יכולים להסתכל על השולחן,
להסתכל לעומק, לראות שהיש עשוי מהם, וממילא זה כלום. אבל בספר הוא אומר כלום, ממנו עשוי משהו. אז הוא אומר, אני מדבר על כלום, רואה כלום, הכל כלום. הוא אומר, אני מדבר מתוך כלום, במובן של, הבנתי שהכל זה כלום. זה לא כלום. להגיד, הבנתי שהכל זה כלום, זה לא נקרא לדבר מתוך כלום. יש לדבר מתוך כלום, אבל זה הפופולרי. הפופולרי זה הבנתי שהכל זה כלום, ואז אני מדבר משם. כן. זה לא, לא מדבר על זה, לא, אני מדבר. זה במידה אתה מוכן אותו על פי דיבור, אז אם אני אבחן אותו, על פי דיבור. עכשיו, מה זה נקרא לדבר מתוך הכלום? שאתה מסתכל אל המקום בתוכך שמבדיל בין כלום למשהו. ואתה מסתכל לתוכו, ואתה מסתכל על ההפך שלו, ומשם אתה מדבר. עוד פעם, אתה מסתכל בתוכך, לתוך המקום שמבדיל בין כלום למשהו, בין המקום שמבדיל בין אין זמן ומקום לאין סוף צורות בתוך זמן ומקום, אתה מסתכל על המקום בתוכך שמבדיל בין יש להם, ואז אתה מסתכל מחוצה לו, ואתה לא מבדיל בין יש להם, ומשם אתה מדבר. עכשיו, איך אתה יכול להסתכל? איך אתה יכול להסתכל מחוץ? קודם כל, איך אתה יכול, אוקיי, איך אתה יכול להסתכל? מסתכל על בו זמנית או אחד אחרי השני? ברגע שהגעת לאחרון, זה כבר אין בו זמנית אחד אחרי השני, אין הבדל בין זה לזה. עכשיו, רגע, עכשיו, איך מתבצעת ההסתכלות? איך מסתכלים? איך אפשר להסתכל מחוץ להפרדה שבין יש להם? כאילו, אם המוח עובד דרך הבדל בין יש להם, עכשיו אני מסביר עוד פעם, אלה שמדברים מתוך הכלום, הם מתכוונים לומר שהם מבינים שזה כלום, ומדברים מתוך זה שהם מבינים שזה כלום. הם מבינים שזה חלום, מבינים שזה כלום, מבינים שזה לא קיים, ומתוך זה הם מדברים. אני לא מדבר על זה. אני מדבר על כלום אחר, על הכלום שלא מבדיל בין כלום למשהו. וזה לא ברמה השכלית, וזה לא ברמה השכלית. לא, אני לא מדבר, טוב, בסך הלבנתי שאני מדבר כלום משהו. מה שאתה אומר, את לא שאני... שבעצם אתה יכול לדבר על הכלום, כאילו הבנת הכלום שמום כלום לבנגל, אם זה תוך זה אתה מדבר, שזה כאילו כביכול ברמה פילוסופית. ובין... גם מילה פילוסופית, לא אכפת לי בפילוסופית, זה לא מה שאני מדבר. לא משנה. אתה אומר, כאילו... אבל בשביל הכלום הזה, בשביל זה אתה צריך להיות לא... אתה לא אמור להיות, לפחות מצד הספר לא להיות שם. מה? בשביל הכלום. תדבר בתוך הכלום. יש רק דבר אחד. אתה לא יכול לדבר בתוך הכלום. מה? לא טוב. אתה מדבר בתור אישות שחוותה את הרשימות של הכלום. שם אני מדבר. לא. אז איך אתה יכול לדבר על הכלום? רשימו, לא רשימו, זה בשפה שלך. עכשיו תקשיב. יש דבר אחד שבו הכל תלוי. בו הכל תלוי ואין בלתו. קוראים לו אמת. אם אתה מספיק ישר וכנה עם עצמך, המנגנון שלך משמיד את עצמו. ואין פערן דרך אחרת. עוד פעם, אם בן אדם מספיק ישר וכנה עם עצמו, עם עצמו, זה לא מעניין אחרים, עם עצמו, שזה אומר שהוא לא משקר את עצמו, אז הוא מגיע למצב שהדבר שהוא בטוח בו יותר מכל, שזה בעצם ההפרדה בין יש להם, כאילו המוח, הדבר הראשון שקורה שם בתודעה, זה ההבדל בין ה... מהות לצורה, בין הכלום למשהו, בין האין זמן ומקום ליהיה זמן ומקום, בין האין סוף לסוף. זה הכאילו הראשון בשרשרת, האירועים שמתרחש בתפיסה. אוקיי? תמיד בן אדם מספיק ישר וכנה עם עצמו. עכשיו, וזה הדבר שאתה בטוח ביותר מכל, ושבזכותו אתה בטוח שיש פה קיר. ושבזכותו אתה בטוח שאתה קיים, בזכותו אתה בטוח שאתה לא שם, בזכותו אתה בטוח שיש הבדל בין לא אני. כאילו זה משהו שהוא מחויב, מחויב, עד כדי כך, שאין אפילו מקום אחד או זמן אחד שאתה לא חושב על זה. נכון. מרוב העוצמה של החיוב. בזכות זה אתה יודע להבדיל, בזכות זה אתה יכול מוכר על מציאות. אבל אם אתה מספיק ישר מקנה עם עצמך, אתה מסתכל עוד יותר עמוק פנימה, ואתה שואל עצמך, אני בטוח שזה נכון? ואז אפילו הביטחון שלך, שאתה בטוח שהמציאות קיימת, או אפילו שאתה בטוח שהיא לא קיימת, גם זה נקרא קיימת. גם להגיד, לא, אני בטוח שהיא לא קיימת, זה גם נקרא קיימת. גם להגיד, אני בטוח שהכל זה כלום, זה גם מציאות. גם אם אתה מבדיל בין יש להם, לא משנה, עצם שאתה יודע משהו, עצם שאתה יודע כלום, לא משנה איך נגדיר את זה, עצם שיש ידיעה או משהו,
או חוויה, תחושה, הרגשה, לא משנה. איך נסבב את זה? זה עדיין, זה עדיין אתה מבדיל בין הדבר להיפוכו. אתה עדיין מבדיל בין הכלום למשהו. אם אתה מספיק ישר וכנה עם עצמך, אתה שואל את עצמך, אני באמת בטוח בזה? ואז אתה באמת לא יודע כלום. כאילו, אתה בודק מה הדבר שאני הכי בטוח בו, הכי בטוח בו, יותר מכל. זה שיש מציאות, זה לא הכי בטוח בו. אבל זה שיש הבדל בין יש מציאות לאין מציאות, זה אתה הכי בטוח. כי אתה אומר, אולי אין מציאות, אולי אני מדמיין, אוקיי, אבל יש מציאות, אין מציאות, זה בטוח הפכים. זה לא יכול להיות שיש ואין. אתה ממשיך להפעיל, אתה אומר, למה? כי אני הכי בטוח שיש הבדל בין יש לאין. יש לך, האם אני באמת בטוח בזה? ואז אם אתה באמת שואל את זה, אז אתה לא יודע כלום נוסף. עכשיו זאת אומרת לא יודע כלום, אז בשפה שלנו קוראים לזה לא יודע כלום. אבל מצד האמת, אם אתה תגיד לזה, זה כבר לא שאתה לא יודע כלום. עכשיו אתה יכול לדעת הכל, יכול לדעת כלום, יש לך עכשיו גיוון כבר. זה לא באמת שזה מנטרל אותך ללא לדעת כלום, עכשיו אתה כבר פתוח. אתה יכול גם לא לדעת כלום, גם לדעת חלקית, גם לדעת הרבה, גם לדעת הכל, גם... מה אתה מבין? יש לי שאלות, תשאל. שאלות? תשאל. לפני כן, מה הבנת? הרבה דברים, זה חלק. מה שאתה רוצה. בסוף הסיפור. מה שאני אוסיף עוד לסיפור. עכשיו, רגע, עכשיו, בגלל שהפרמטר ההכרחי הוא רמת האמת, לכן יש עוד דרך לדעת על בן אדם עד כמה הוא הבין או לא הבין. עבורי יש עוד דרך לדעת. אפשר להגיד משהו לגבי את השנייה? אתה אומר רמת האמת. אפשר להגיד משהו שגם רמת השקל. זאת אומרת שיש משהו מתחת... לא, סליחה, אני אדייק. זה לא רמת האמת, זה רמת הדיוק. או. גם על זה... לא, כאילו בשקר אינסופי, בסדר, מי נמצא בשקר אינסופי? מי בשקר אינסופי? למה שהוא גם בשקר את עצמו? לא משנה. בכל מקרה מבחינתי, מה האינטרס שלו גם לשקר את עצמו? מה האינטרס שלו לשקר את עצמו? חוץ מזה, זה שקר גדול, זה שקר אמיתי. בסדר, בסוף צריך לשקר אצלך באמת, כדי שזה יהיה שקר אינסופי. בכל מקרה, רגע, תן לסיים את הרעיון, הרעיון פשוט. מבחינתי, כדי לדעת כלום, אתה צריך, יש רק דרך אחת לדעת כלום. באמצעות שאתה כל כך ישר וכנה עם עצמך, עד כדי כך שאתה גם לא בטוח שיש הבדל בין יש כלל. ואז מה קורה? קורה סיפור חדש. אוקיי? עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שבעצם נדרש ממך פה להיות מאוד אמיתי עם עצמך. עכשיו, האם יכול להיות בן אדם שהוא מאוד אמיתי עם עצמו ושהוא לא מדייק? עכשיו, לא שהוא, כן, יכול להיות. יכול להיות שהוא אמיתי ולא בא לדייק. אבל האם יכול להיות בן אדם שהוא אמיתי עם עצמו ושהוא לא יכול לדייק או לא יודע לדייק? זה לא יכול להיות. כי כל הרעיון של להיות אמיתי זה בעצם להסתכל לתוך השורש, אז אתה בעצם צריך לדייק, לראות שהידיעה שאני יודע שזה שמוכן, זה נובע מתוך יש הבדל בין יש להם. אז אתה מסתכל עוד אחד פנימה ואתה לא יודע כלום. זאת אומרת שאם בן אדם נגיד לא יודע להעמיק ברמה השכלית בתהליכים, אז הוא לא באמת ישמת, לדוגמה, ואז זה אומר שהוא גם לא הבין. ולכן זה תנאי הכרחי, כל הסיפור של השכל, הוא מדד לעד כמה, להאם הבנת או לא הבנת. זאת אומרת, כי מי שאין לו מספיק שכל, עכשיו לכולם יש שכל, שלהם משתמשים בו. אבל אם מישהו לא יודע להסביר מספיק טוב, או לא יודע להבין מספיק טוב, או אפשר לעבוד עליו, אפשר לרמות אותו, או לא יודע לדייק, או לא יודע להתייחס לדקויות, או אין לו יכולת אנליטית, או... עכשיו, לא דווקא מבחינה שכלית, גם מבחינה רגשית. אם אין לו מודעות לדקות של הדקות של הדקות של הרגש שלו, למשל, זה אותו דבר, אז זה אומר שהוא לא הבין את הסוף. כי הסוף הוא נובע, זה כאילו סוג של תחושה, גם להגיד, גם להגיע לסוף, אתה כאילו מגיע לזה בשכל, אבל ברגש, אתה כאילו מרגיש את ההבדלה בין יש להם, אז אתה מרגיש את מה שיש, ואז אתה מרגיש את מה שיש מתחתיה, שאתה לא יודע להבדיל בין יש להם. כאילו, זה גם סוג של התפתחות רגשית. זה לא רק... ואם הבן אדם יעשה את זה כמו טמבל, אולי, אבל זה מה שזו לקח על עצמו, זהו, זה הפרויקט של החיים שלי, אולי לא היה תחמה נכון. כל היום הוא צמוד לאולי היה תחמה נכון. פספסת. לא. מספיק שהוא רגע אחד צמוד לאולי היה תחמה נכון, הוא סיים. אתה מתכוון למה שהוא קצת? לא, התהליך.
אני מסביר לך, אבל הוא אף פעם לא מיישם את זה עד הסוף. פעם אחת הוא יושב עם עצמו, אולי ההפך הוא נכון, והוא סיים. פעם אחת הוא שם את עצמו על הכל, אולי כל מה שאני יודע ההפך נכון, וסיים את המשחק. מספיק שפעם אחת שהוא שם את עצמו. פעם אחת תשאל את עצמך על כל מה שאתה יודע, אולי לא, וסיימת. דבר, דבר. אתה אומר שהאחרון, לפני האחרון זה אם אני יודע שבהבדל בין יש להם, אבל האם... למה אתה יודע אם אתה מרגיש את זה? מרגיש את זה, אבל האם התחושה של אני קיים או לא קיים זה לפני או שזה... אחרי, אחרי. כאילו קודם אני יודע ש... תראה, אני קיים ואני לא קיים, יש שם עוד הבדל, קיים או לא קיים, יש להם. אני קיים ואני לא קיים, זה ביטוי של קיים או לא קיים. קודם כל יש הבדל בין קיים ולא קיים, עכשיו יש אני קיים ואני לא קיים. כאילו בלי הקיים לא קיים, גם אין אני קיים ואני לא קיים. אני זה אחרי יש הבדל בין יש להם. איך? אחרי? אני זה אחרי יש הבדל בין יש להם. קודם יש הבדל בין יש להם, ועכשיו אני קיים, פה זה אני, פה זה לא אני. קודם צריך לבטל את העניין? לא, לא צריך לבטל כלום, אתה לא צריך לבטל כלום. הרעיון זה להסתכל פנימה לעומק, כשאתה בטוח במשהו, למה אני בטוח בזה, ואז אתה מסתכל על מה שעובר לך במוח, עד שאתה מגיע למקום הראשון שמבטיל בין דבר להיפוכו, ואתה אומר לצלך, אני בטוח שיש בין דבר להיפוכו, לא, בזה נסיימת. ואז אתה חווה אחרת את ההפרדה. וזה לא גורם לך לא להפריד. זה יכול להיות שאתה ממשיך להפריד, אבל אתה חווה אחרת את ההפרדה. מה אתה רצית לשאול? אלה שמדברים מתוך הכלום, איפה היש... על מה שאני דיברתי בקיסר שלי? לא אלה שאני שאלתי. כן, איפה היש שלהם? אם זה הכל... מה? אם זה הכל כלום כלום. איפה היש? כן, איפה היש? ההפרדה שבין יש להם. אבל הם מדברים מתוך כלום, הכל כלום. לא, אבל כשבן אדם אומר, יש מלא אנשים שאומרים, כן, אני כבר הבנתי שהכל זה כלום, וזה כלום וכלום. איפה היש? אבל במוח שלו פה, הוא מבדיל בין בקבוק, לכלום. הוא אומר, זה כלום. זה לא בקבוק, זה כלום. אז הוא מבדיל בין יש להם. גם להגיד שאין מציאות זה להבדיל בין יש להם. גם להגיד, אין פה כלום, הכל זה כלום, אין כלום. אבל הוא עדיין מתעקש להגיד שזה לא בקבוק, זה כלום. איפה היש? היש זה... היש זה ההפרדה שבין יש להם, זה עצמו לפני. השלילה כאילו, זה גם ליש. אלה שמתעקשים לה... השלילה זה היש שלו. השלילה? כן, השלילה זה הנפרדות. זה שהוא אומר, תקשיב, זה לא משהו, זה כלום, אז לא אתה מבדיל בין כלום למשהו. אז מה אתה אומר, שנתקרו על שר שנקרא שכל מסוים? כן, נכון. חלק גדול מהמוארים במרכאות, זה כאלה שראו שהכל זה כלום, והכל זה אחד, והכל זה פה, הכל זה שם. אבל אז הם אומרים, כן, הבנתי שזה אחד, הבנתי שזה אחד, אבל זה לא מדובר על זה, משהו אחר, כי הם עדיין הבינו במוח שזה אחד. או חוויתי שזה אחד, או לא משנה איך נקרא לזה. לא משנה, הם מבדילים אבל בין הכלום למשהו. גם יש כאלה שאומרים, הכל עשוי מכלום. יש כאלה שאומרים, הכל זה כלום. יש כאלה שאומרים, יש רק כלום. לא משנה מה. אבל עדיין הם מבדילים בין הכלום למשהו, עדיין מבדילים בין הלפני המפץ לאחרי המפץ. זאת אומרת, לפני הבריאה לאחרי הבריאה. עוד פעם, יש לנו את הבריאה ואת לפני הבריאה. אחרי הבריאה, לפני הבריאה. לפני המפץ, אחרי המפץ. לפני שרציתי, אחרי שרציתי. עכשיו, יש כאלה שהתפתחו ואומרים, וואלה, גיליתי שפעם נברא העולם. ולכן, מאחר שהוא נברא מכלום. לכן, גם עכשיו הוא עשוי מכלום. לכן, גם עכשיו הוא סוג של כלום. יש כאלה שאומרים, גיליתי שפעם זה היה כלום. יש כאלה שאומרים, גיליתי שעכשיו זה כלום. אבל הם עדיין במוח מבדילים בין לפני לאחרי. במוח, לפני, אחרי. אתה יכול להגיד זה גם וגם, אתה יכול להגיד זה רק אחרי, זה רק לפני, זה גם לפני, גם... אבל במוח, יש כאלה שגם יגידו, אין הבדל בין לפני לאחרי. אז הם עדיין מבדילים ולהגיד יש הבדל, להגיד אין הבדל. גם מי שיגיד אין הבדל בין לפני לאחרי. אבל זה סוג של הפרדה. אבל כל דבר שתגיד את זה, זה אחר. לא, נכון, כל דבר שתגיד לעצמך הוא חיסרון. מה אתה חוזר כלום שלך על ההגדרה הסופית שלך? עכשיו, אחרי שהגדרת את זה ככה, עכשיו אנחנו נבין. מה זה הגדרה שלך של כלומות? כל זמן שאת יכולה להבין אותי, את עוד לא הבנת את עצמך. וכל זמן שאת גם לא יכולה להבין אותי, לא הבנת את עצמך.
עוד פעם, מספיק שיש רעיון אחד בעולם, שאת לא מסוגלת לחוות אותו, להרגיש אותו, להזדהות איתו, לא הגעת לשלמות. מספיק שיש רעיון אחד בעולם, שאת חובה אותו, מזדהה איתו, זה, את לא בשלמות. זה משהו שהוא מחוץ לכל. עוד פעם, כל התפיסה מושתלת על הפרדה בין דויש לאין. כל התפיסה. בין מה שקיים למה שלא קיים. עכשיו, אם את מסתכל, כל מה שאת יודעת, מבינה, זמן, מקום, עבר, הווה, עתיד, לפני, אחרי, אני, לא, אני רוצה, לא רוצה, משהו, כל הסיפורים האלה מושתתים על, אני מבדיל בין מה שישנו למה שאיננו. שאלו שאלה? כן. עכשיו, ביחס לשיטה, לא שיטה, כשאתה אומר, מצד אחד, אני שמעתי כמה פעמים, אתה אומר שכל אחד בהשקפה שלו, בדעה שלו, במצב שלו, זה מעולה. כאילו אם בן אדם אמיר שנוח עם זה, זה טוב, אתה מוצא מזה, ככה אני שמע. זה מצד אחד. נניח. להגיד על משהו שהוא מעולה אם, זה לא יודע כמה זה מעולה. כשאמרת אני אומר שזה מעולה, אני מעולה אם. אם זה מעולה, זה מעולה גם אם לא. אבל מה הוא בן מעולה אם? לא, הוא אמר זה מעולה, אם בן אדם נוח לו עם עצמו, אז זה מעולה. אבל אם אני חושב שזה מעולה, זה מעולה גם לא נוח לו עם עצמו. כן, אבל מה שאתה מפקשת עכשיו, זה סכן מסוים, שאולי איתן. לא משנה, אני רציתי להביא לו את ההפך, שיבין שאם זה מעולה, זה מעולה מצד, זה מושלם מצד עצמו, לא מצד שאתה חושב שזה מעולה. רגע, זה חלק אחד של השאלה, שנייה. כן, אבל זה, זו. תן לו את זה בו, עכשיו. רגע, זה חלק אחד של השאלה. נו? כל אחד בהשקפה שלו, בגישה שלו, בטוב שלו, זה בסדר גמור. נותן לגיטימציה לזה. נניח, ביחס למה, נו? ביחס למה שבן אדם... אוקיי. נגיד, רק יש לך משהו. טוב, מה אתה בא לומר? רגע, רגע, זה מצד אחד, זה מצד אחד. זה מצד עצמו, נגיד, אני מכיר, אני יכול להבין. עכשיו, יש צד שני, שאני שומע, נגיד, שאתה מאוד מבקר בחריפות, נגיד. נגיד דתיים או אחרים. צריך מאוד חריפה על הטיפשות, על הלמדמה וכו' וכו'. כולם. השאלה שלי, אם זה מושלם, בעיניך כל אחד כמו שהוא מושלם. אני עניתי קודם. רגע, זאת אומרת, כל אחד כמו שהוא מושלם. אז למה אתה מבקר אותך? אני לא אמרתי את זה, אתה תתרכז טוב טוב, תקשיב. יש מושלם, מושלם, ויש מושלם. כאילו, בן אדם אומר, תגיד לי, מה יותר טוב, לעשות ככה או ככה? זה ממש שטוב לך. למה מה שטוב לך זה מושלם? כי בכל מקרה יש חיסרון בשניהם. אז אין משהו שיותר טוב. אז אם זה בטוב לך, אתה עושה שניהם עם חיסרון. כאילו זה לא מושלם, מושלם. בכל מקרה אתה תסבול, אז תפרה שם איפה שאתה רוצה. זה המושלם של לא משנה מה אתה עושה, אם אין לך תלונות זה בסדר. זה בעולם שלנו שאתה צריך לקבל החלטה. אז אומרים לך תקשיב, בכל מקרה יש חיסרון בכל אחד מהצדדים, תבחר צד, זה לא משנה, זה מושלם איך שזה. אבל האם זה באמת מושלם? לא, שניהם יש חיסרון. אתה מבין? עכשיו יש מושלם אחר, שבו אין שום חיסרון. למה? כי אתה מסתכל על הדברים מתפיסה אחרת. ובתוך המושלם הזה, מבין מסוים, בכל מקרה כל דבר מושלם. מההיבט הזה למה יש ביקורת? אבל מההיבט הזה, גם להעביר ביקורת זה מושלם. תראית? מהצד של האין שכל, שאין הבדל בין דבר להיפוכו, אז שום דבר אי אפשר להגיד שהוא חסר. כי אין, מה זה חסר? אין הבדל בין יש להם. זה יכול להיות חסר משהו. אבל מצד שני, אתה גם יכול להגיד עכשיו מה שאתה רוצה, אתה גם יכול להגיד שזה חסר. אף אחד לא יכול להגיד לך למה אמרת, כי אין הבדל בין אמרתי ללא אמרתי. מהצד שיש הבדל בין אמרתי ללא אמרתי, אז אם אני חושב שאין הבדל, אז איך אני אומר שיש הבדל? אבל אם אין שום הבדל, אז אני גם יכול להגיד שיש. ואין הבדל בין אם אמרתי שיש, לבין אם לא אמרתי שיש. כשאין שום הבדל, אז אתה יכול לקחת משהו שאין לו שום הבדל, ולהגיד יש הבדל, וזה לא אין הבדל אם אמרת או לא אמרת. כאילו, אתה יכול לחיות חיים שלמים, לנצח נצחים, בצורה לא הגיונית. זאת אומרת, אתה כל יום קם ועובד, וזה לא נותן לך כלום, לא נתן לך כלום, לא ייתן לך כלום, ובכל זאת אתה מתרגש, אתה כועס, הכל. ובצד שני, אין לזה שום קשר אליך, אתה אפילו לא יודע שזה פה, שום דבר. בצד שני, אתה כל דבר קשור אליך, ואתה כל דבר שם לב, וזה, וככה, בו זמנית.
טוב, הלאה, מה עוד, איזה עוד שאלה? לגבי התורה. נו? קשור לזה? כן. בעיניך, כרגע, אוקיי. כי אני יודע שחלק חלק מבעלי דעות, לא מספרים, האנשים. באמת, באמת? כי אחד התשובות המקובלות לשאלות קשות תגיש נחות, רצה תגיש גבוה, נכון? על היהדות נגיד אחת התשובות הנפוצות על הקושיות שיש על היהדות זה שהמצוות של התורה והיהדות והדרך שלה זה בא מהשכל האלוהי זה ממילא כל הקושיות שלך נובעות מהשכל האלוהי שלך זה כל המצוות בניות לפי השכל העליון האלוהי שהוא מעל השכל האנוש. מה אתה בא לומר בזה? השאלה שלי, איפה במבנה של ההשקפה שלך, איפה זה עומד? לא רק את השאלה. גם אני לא. גם הוא לא יודע את השאלה. אני שואל את השאלה. השאלה היא, במבנה, בסכמה של המציאות, איפה זה נמצא? באיזה היבט, באיזה זווית, באיזה הקשר? לא, המקום של התורה, שהתורה מדברת עליו. באיזה מקום התורה מדברת? איך זה נמצא במציאות? יש תפיסת מציאות מסוימת, שהתורה מבטאת, שהתורה של היהודים אומרת את התפיסה הזאת, זה הכל. מה הבעיה? אני חושב שיש תשובה לזה. לא, כי התפיסה אומרת שזה במושגים פה, מעין שכל. זה בא מעין שכל. שמה שאני לא הבנתי, איזה תפיסה אומרת? של התורה. אז היא אומרת. אני רוצה להגיד מה שגנב. היה אחד גנב, רמאי, שרימה אנשים, אז הוא אחד חשפו אותו שהוא מרמה. אז הוא אומר, לא, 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 אתם לא חשפתם אותי. אז הוא אומר, לא, רגע, אבל יש עליך הוכחות. הוא אומר, לא, זה בעין שכל. זה לא אומר כלום, אז מה אם הוא אומר? אני חושב שכאילו, אם נצגים פרספקטיבה, שהיא אכן קיימת, אני כלפי הכל, לא רק כלפי הידור, פשוט התרשו עליה. מה אתה שואל? מה השאלה? דבר איתי, מה השאלה? מה לא השתמשת להם? מה השאלה? השאלה היא, אולי התפיסה הזאת זה השכל האמיתי. אתה הבנת מה זה השכל האמיתי? איך אני יכול לדעת שהשכל האמיתי? איך אתה יכול לדעת שהתורה היא לא השכל האמיתי? על ידי שתשאל את עצמך, מה אני בטוח שזה אמת? זה הכל. אתה מול עצמך, יש משהו שאתה בטוח, תראה, אם בתורה היה כתוב שאין פה שולחן, יש לי שאלה, אם עכשיו היה בן אדם, הוא אומר אין פה שולחן, מה היית אומר לו? שום משום גם, נכון? אמת? כן. אם היה בא אלוהים ואומר לך, אין שולחן, אתה אומר לו, אתה משוגע, יש שולחן. אוקיי? עכשיו, תשאל את זה, זאת אומרת שאתה חושב שהתורה אמת, כי היא תואמת את מה שיש לך פה, בראש. יש לך בראש איזה משהו שאתה מצפה לראות, ואז התורה מסתדרת לך, לדוגמה, אתה מניח שאם מישהו יכול להגיד לגשם תרד והוא יורד, לגשם אל תרד ואל תרד, הוא לא יורד, כנראה שהוא אלוהים. אז עושים לך איזה קסם, או גורמים לך לחשוב שנעשה קסם, אז אתה אומר, זה מאלוהים. אבל מי אמר שהנחת היסוד הראשונה שלך היא עצמה נכונה? עוד פעם, אתה מניח, או בן אדם מניח, שאם מישהו עכשיו יכול ללכת לבית קברות, להגיד למתים קומו והם רצים, אז הוא כנראה המשיח, הוא אלוהים, הוא משהו. בסדר? ככה מניח. זאת אומרת שאם עכשיו יבוא מישהו, ויגיד למתים קומו והם התחילו לרוץ, נגיד, אז יגידו, זה המשיח, הוא לא יודע מה. נגיד, דוגמה כזאת, אוקיי? אבל האם זאת האמת? מי אמר שזאת אומרת, כן, הנה, הוא עושה. אבל מי אמר שהנחת היסוד שאומרת שמי שמשנה את חוקי הטבע שהוא אלוהים, מי אמר שזה עצמו נכון? אז אם אתה הולך אחורה בשרשרת המחשבות, למה אתה חושב שהתורה אמת? כי משהו קרה, הייתה סיבה למה? כי הייתה התגלות, כי משהו. אבל האם ההתגלות מעידה על זה ש? לא, אולי לא. גם אם הייתה. כל שכנים לא הייתה. אבל גם אם הייתה. בסיכם גם. יכול להיות, לא אמרתי שלא. אני אומר, אפילו אם הייתה, אני לא שולל. אני אומר, גם אם הייתה, אז מה אם הייתה? מה המשמעות של זה בכלל? אני חושב שזה... אני הייתה. נגיד ש... שזה יכבד אותך לאמת. כי אתה מניח
שאם מישהו מחיי מתים, אז כנראה שהוא יותר קרוב לאלוהים, ואז מה שהוא אומר לך זה יותר יקרב אותך לאמת. נכון? אבל מי אומר שזאת האמת? אולי מי שמחיי מתים זה אומר שהוא השטן. אולי מי שעושה ניסים זה דווקא הוכחה שהוא הכי רחוק מאלוהים. למה? כי אלוהים יש לו איזשהו מנהל את העולם, ופתאום בא מישהו ומתמרד נגד אלוהים. זאת אומרת, משה רבנו בכלל, אולי השליח של אלוהים, מה השליח של השטן? למה? כי אם הוא עושה כל כך הרבה ניסים ושינה את הטבע, זה אומר שהוא בעצם למי יש כוח להילחם ולשנות את הטבע? רק לשטן יש כוח לשנות את הטבע, כי הוא לוחם באלוהים. אלוהים אומר, אני רוצה ככה, שהאש והמים לא יהיו מעורבבים. ופתאום בא השטן, אומר לאלוהים, לא, אני אעשה ברד שהאש והמים יהיו מעורבבים. זאת אומרת, על רבה, אם מישהו עושה ניסים, זה מראה שהוא שליח של השטן, לא שליח של אלוהים. ומי אומר שהשטן זה חרפה? אתה לך חושב שהשטן זה רע. השטן בהגדרה שלו, אתה חושב שהשטן זה רע. לא בהגדרה שלו, אתה חושב. כאילו, מי אמר שזה אמת, זאת אומרת, זה שמישהו עושה ניסים, זה לא חכה שהוא קרוב לאלוהים, אולי זה חכה שהוא רחוק מאלוהים. ונניח שהוא קרוב לאלוהים. מי אמר שמה שאלוהים אומר לך זה אמת? ומי אמר לך שהבנת אותו באמת? ומי אמר לך שאתה צריך להקשיב לו? ומי אמר לך שהוא התכוון שתקשיב לו? ומי אמר לך שהוא רוצה שתקשיב לו? אז הלב הוא מגיע. מגיע לזה, אתה שואל את עצמך, אהלן הבאים, כשאתה שואל את עצמך, שלום רב, מה אני בטוח? ואתה בודק את זה, עד שמה שאתה מגיע, אתה מגיע. אולי אני אגיע לסטטוס של שלום רב, אני אגיד לו, אתה צריך... אולי אתה צריך לבדוק גם את האופציה הזאת. לבדוק את עצמך, האם יש שואל תחתית, מהו שואל תחתית, אולי בשואל תחתית יותר טוב, אולי גן עדן שאתה הולך אליו זה שואל תחתית. הוא מדבר על פחד אחר, יש לו פחד אחר, יש לו פחד אחר, את הפחד הוא לא אכפת, לא אכפת לו מהתורה בכלל, זה לא מעניין אותו. מעניין אותו שהוא נאחז במשהו כרגע, והוא מרגיש שאם הוא לא יאחז בזה, אז הוא בכלל הלך עליו. אבל זה נכון, אז אני חושבת שהתורה בעצם נותנת מקום, כמו השולחן, נותנת מקום, להתחיל ממנו לרמה מסוימת. זאת אומרת, לשכל מסוים, לשכל האחורי הזה, בוא נקרא לזה. וברגע שאתה אומר אותו, ברגע שאתה עולה מעליו, אתה לא צריך את זה. וזה בסדר. כן, אבל השאלה מה יש, אבל הוא אומר, ואולי מעבר לזה, תראה, יש הרבה...